שלום, אנחנו דוקטור מיכאל אטלס, מומחה לגניקולוגיה ומילדות. ערב טוב. ערב טוב. יש, מבחינת ההפלות הטבעיות, יש מספר סוגים של הפלות, והם גם מתרחשים במועדים שונים של ההיריון, בשבועות שונים, ויש להם גם תסמינים שונים. אתה יכול לחלק לנו, לפלח לפחות לסוגים העיקריים ומה מרגישים בעצם לפני? כן, אנחנו מבחינים בין סוגים שונים של הפלות, או הייתי אומר צורות שונות של הפלות, אולי השלב שבו אנחנו תופסים את ההפלה הוא שונה. חלק גדול מההפלות, אנחנו קוראים לו הפלה נדחית, או מיסטבורשן באנגלית. זאת בעצם הפלה שהאישה לא מרגישה אותה, ההיריון מפסיק להתפתח, היא יכולה להרגיש לכל היותר ירידה בסימני ההיריון, זאת אומרת, הבחילות והעקאות שכל כך הטרידו אותה בשבועות הראשונים של ההיריון פתאום נפסקות, וזה מוזר. הגודש בחזה שהפריע לה או שימח אותה פתאום יורד, וזה מוזר. אלה יכולים להיות הסימנים היחידים, ולעיתים קרובות היא גם אפילו לא מרגישה את זה, והעובדה שההיריון הפסיק להתפתח מתגלה רק בבדיקה האולטרסונית הראשונה, שבו לדוגמה בשבוע 7, נשים רבות עושות את הבדיקה האולטרסונית הראשונה בשבוע 7, ואז הבודק רואה שבעצם מדובר בקוטב עוברי קטן, כמעט לא רואים דבר, ללא דופק. וזה כמובן יכול להתגלות... בזמן שתהליך קורה? כלומר, חוץ מהדעיכה של הסימנים עצמם, אין שום סימן אחר שאפשר להגיד פה? לפעמים יש דימום, אבל בכוונה דימום או החתמות דמיות, אבל אני בכוונה נתתי דוגמה של הפלה שהאישה כמעט ולא מרגישה כלום, או לא מרגישה כלום. זאת אומרת, בהחלט ייתכן סיטואציה שזה מתגלה רק בבדיקה אולטרסונית. זה יכול להיות בבדיקה האולטרסונית הראשונה, זה גם יכול להיות בבדיקה האולטרסונית חוזרת. זאת אומרת שנצפה דופק בשבוע 7 או בשבוע 8, והיא באה אחרי זה לבדיקה אולטרסונית, לבדיקת רופא חוזרת בשבוע 12, 4 שבועות לאחר מכן, ואז מתגלה שהעובר הגודל שלו נשאר 8 שבועות או 9 שבועות, והוא כבר הפסיק להתפתח מזה 3 שבועות, הגודל שלו מתאים ל-9 שבועות ואין דופק. זאת אומרת, בהחלט יכולה להיות סיטואציה כזאת. לזה קוראים הפלה נדחית. הפלה שהיא מתרחשת בתוך הרחם, המילה הפלה בעצם מקבילה להפסקת התפתחות. היא מתרחשת בתוך הרחם, העובר איננו חי, אבל הרחם לא דחה אותו. אפשרות שנייה, שהרחם דוחה את ההיריון. אחרת הרחם מנסה לפלוט את ההיריון. הפליטה יכולה להיות שלמה, אז כל ההיריון יחד עם השנייה תסק ההיריון נפלט בבת אחת, קוראים לזה complete abortion, יכולה להיות הפלה שלמה, יכולה להיות גם בלתי שלמה, שנפלט רק חלק מההיריון, חלקו נשאר ברחם, זה בדרך כלל מלווה בדימום, מכיוון שהרחם שלא התרוקן לגמרי מההיריון, לא יכול להתכווץ, בגלל שאריות השליה שנשארו בו, זה מתאפיין בדימום, צוואר הרחם פתוח, לפעמים רואים בצוואר שאריות של חומר הריוני, של שליה, וכמובן שזה דורש פעולה די דחופה של ניקוש של הרחם, של שאיבה של התוכן שנשאר ברחם, וגרידה של הדופנות של הרחם, על מנת לאפשר הרחם להתכווץ. לעומת זאת, ריקון הרחם. הריונות, כלומר, במידה ולא נתערב, הם לא יגיעו, הגוף לא, הרחם לא יפלוט אותם בסופו של דבר? כלומר, במידה ואנחנו לא נתערב כירורגית, זה הרי... בהפלה נדחית, אם ההפלה היא קטנה, הגוף יכול לא לדחות אותה, וההיריון הזה יכול לעבור... סיטואציה כזאת שנקראת פטוס פפירצאוס, העובר כאילו מצטמק, פטוס פפירצאוס, זאת אומרת עובר ניירי, כמו נייר, הוא מצטמק והוא נעשה דק, הוא יכול אפילו להסתייד והוא יכול להישאר ברחם. לא בהכרח הרחם ידחה את, את ההפלה, את, את אותה הפלה נדחית. וכשאנחנו מגלים את ההפלה הנדחית, אין דחיפות להוציא אותה.
כל זמן שהאישה לא מדממת, אין בזה דחיפות. כמובן שאנחנו רוצים לרוקן את הרחם, כמובן שרוצים לנקות את הרחם, מכיוון שיש גם ציבוכים להפלה נדחית, זה יכול להזדהם, יכולה להיות הפרעה בתפקודי קרישה, כתוצאה מחומרים שהעובר המת מוציא מתוכו, ולכן אנחנו רוצים כן להוציא אותו, אבל אין בזה דחיפות כמו בהפלה בלתי שלמה שבה האישה מדממת. הבנתי, אוקיי, ואלו סוגים נוספים? אבל בקצרה? אפשר לדבר כמובן על הפלה מאיימת. הסיטואציה של הפלה מאיימת קשה להגדיר אותה. אפשר לומר שכל דימום שיש לאישה, זאת הפלה מאיימת. אנחנו מדברים בעיקר על השליש הראשון, לא מדברים על השליש השני והשלישי, שהסיבות לדימומים הן אחרות. כאשר ההיריון מדמם בשבועות הראשונים, כל זמן שלא הייתה הפלה, כל זמן שהעובר חי, אנחנו קוראים לזה הפלה מאיימת, מכיוון שישנו איום של הפלה. העובר חי. העובר חי. העובר חי, ההיריון מדמם, כל זמן שהעובר חי, זאת הפלה מאיימת, זה איום של הפלה, עוד לא הייתה הפלה. Threatened abortion. איום והפלה. הפלה הפלה? אני חושב שהאיום מתייחס גם לאמא וגם לבלה. כאשר העובר איננו חי יותר. סליחה? אוקיי. אנחנו מדברים בעצם כאשר יש מצב שהאיום הן על החיים של הבלד והן החיים של האמא, אבל האיום הזה טרם מתממש. כלומר, זה הפעלה בפוטנציה. לא הזכרתי את החיים של האמא. חיים של האמא לא נמצאים בסכנה. כשמדברים בדרך כלל, אלא אם כן הדימום הוא בלתי נשלט. או שישנה הפרעה קשה מאוד בתפקודי קרישה. כאשר מדברים על הפלה מאיימת, מתכוונים שישנו איום בהפלה, אבל הכוונה היא איום בחיות של ההיריון. לא מדובר, אנחנו לא מתכוונים לאיום על החיים של האמא. אם היינו חושבים שיש איום על החיים של האמא, היינו צריכים לפעול. ובעצם כשיש לאישה הפלה מאיימת, לא עושים דבר. כן. בבקשה. תודה.